פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם בשבת זו, פרשת שופטים, היא הפרשה הראשונה מתוך ארבעת הפרשיות שאנחנו קוראים בחודש אלול. כל אחד ואחד מהפרשיות שאנחנו קוראים בחודש אלול יש בה הכנה לקראת הימים הנוראים הבאים עלינו לטובה. אנחנו נמצאים היום בראש חודש אלול, בסייעתא דשמיא מתחילים את החודש הקדוש שמהווה את ההכנה הראויה לקראת הימים הבאים עלינו לטובה, ימי הדין והרחמים. אנחנו רוצים היום לעסוק באחת המצוות שכתובות בפרשה, שהיא מהווה הכנה לקראת ראש השנה. כדי להבין על מה אנחנו רוצים לדבר, נקדים קודם כל הקדמה שמופיעה בפרקי דרבי אליעזר, פרק י"א. כתוב בחז"ל: לאחר שהקדוש ברוך הוא ברא את האדם הראשון, נפח בו נשמה, שנאמר: ויפח באפיו נשמת חיים. נעמד האדם על רגליו והיה מסתכל כלפי מעלה ומטה, והייתה קומתו מסוף העולם ועד סופו, שנאמר: אחור וקדם צרתני. וראה כל הבריות שברא הקדוש ברוך הוא, והתחיל מפאר לשם בוראו, ואמר: מה רבו מעשיך השם. עמד על רגליו והיה מתואר בדמות אלוקים. ראו אותו הבריות ונתייראו, כסבורים שהוא בוראם, ובאו כולם להשתחוות לו. אמר להם: באתם להשתחוות לי? בואו אני ואתם נלך ונלביש גאות ועוז, ונמליך עלינו את מי שבראנו, לפי שהעם ממליכים את המלך, ואין המלך ממליך את עצמו, אם אין העם ממליכים אותו. הלך אדם לעצמו והמליך אותו ראשון, וכל הבריות אחריו. מה אמר? היה אדם הראשון אומר: השם מלך גאות לבש. אנחנו מחר בעזרת השם, יום שישי, נאמר בשיר של יום: השם מלך גאות לבש. ולמה אנחנו אומרים את זה ביום שישי? בגלל שזה המזמור שאמר אדם הראשון ביום הראשון לבריאה, שהוא נברא, שזה היה יום שישי. והיות וכתוב בפרקי דרבי אליעזר שזה המזמור שהוא אמר, לכן אנחנו אומרים את זה ביום שישי, זה היום שבו נברא האדם הראשון. בכל שנה ושנה, באלף בתשרי, אנחנו ממליכים את הקדוש ברוך הוא. כל עבודת ראש השנה, כידוע לכולם, זה ההמלכה של הקדוש ברוך הוא. נאמר, במשך 10 ימים שבין ראש השנה ליום הכיפורים, המלך הקדוש, המלך המשפט, והבקשה שלנו בימים הנוראים: מלוך על כל העולם כולו בכבודך, וינשא על כל הארץ ביקריך, והופע באדר גאון עוזך על כל יושבי תבל ארצך, וידע כל פעול כי אתה פעלתו, ויבין כל יצור כי אתה יצרתו, ויאמר: כל אשר נשמה ואפו, השם אלוקי ישראל מלך ומלכותו בכל משלה. זו הבקשה העיקרית שלנו בימים הנוראים, וזו הבקשה העיקרית בראש השנה, שהוא בעצם יום ההמלכה של הקדוש ברוך הוא. אדם הראשון, לפני 5,770 שנה, באלף בתשרי, אמר לראשונה את הפסוק: השם מלך גאות לבש, כשהוא המליך את הקדוש ברוך הוא למלך. אנחנו היום בראש השנה חוזרים על מה שעשה האדם הראשון. הוא עשה את זה אז, ואנחנו חוזרים על התהליך הזה, וזה עיקר העבודה שיש לנו בראש השנה. אומרת הגמרא במסכת ראש השנה דף ט"ז: אמר רבי יהודה: משום רבי עקיבא, מפני מה אמרה תורה: הביאו עומר בפסח? מפני שהפסח זמן תבואה. אמר הקדוש ברוך הוא: הביאו לפני עומר בפסח,
כדי שתתברך לכם תבואה שבשדות. ומפני מה אמרה תורה, הביאו שתי הלחם בעצרת? מפני שעצרת זמן פירות האילן. אמר הקדוש ברוך הוא, הביאו לפני שתי הלחם בעצרת, כדי שיתברכו לכם פירות אילן. ומפני מה אמרה תורה, נסחו מים בחג? אמר הקדוש ברוך הוא, נסחו לפני מים בחג, כדי שיתברכו לכם גשמי שנה. ואמרו לפני בראש השנה, מלכויות, זיכרונות ושופרות, מלכויות כדי שתמליכוני עליכם, זיכרונות כדי שיעלה זיכרונכם לפני לטובה, ובמה בשופר. בשונה משמה שכתוב בכל אחד ואחד מהדברים, להביא תבואה כדי שתתברך לכם תבואה שבשדות, להביא פירות כדי שיתברכו פירות האילן, בראש השנה אומר הקדוש ברוך הוא, תגידו לפני מלכויות, זיכרונות ושופרות, ואז מה תקבלו? תקבלו שאני אמלוך עליכם, זאת המתנה. כמו שנאמר שיתברכו לנו גשמי שנה, כמו שנאמר שיתברכו לנו תבואות שנה ופירות שנה, על ידי ראש השנה שאנחנו ממליכים את הקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא ימלוך עלינו. וההמלכה הזאת זו הטבה הכי גדולה שיכולה להיות. כל מה שאמרנו עכשיו מהווה הקדמה לנושא שאנחנו רוצים לעסוק בו. בפרשת השבוע שנקרא בעזרת השם בשבת ישנם 41 מצוות. מתוכם 6 מצוות עוסקות במצוות מינוי מלך. אומרת התורה, פרשת השבוע שלנו, כי תבוא אל הארץ אשר השם אלוקיך נותן לך, וירשתה וישבת בה, ואמרת אשימה עלי מלך ככל הגויים אשר סביבותי. שום תשים עליך מלך אשר יבחר השם אלוקיך בו, מקרב אחיך תשים עליך מלך, לא תוכל לתת עליך איש נוכרי אשר לא אחיך הוא. זה המצווה של מינוי מלך. אחרי שממנים את המלך, מצווה התורה על 3 לווים שאסור למלך להרבות. אומרת התורה, רק לא ירבה לו סוסים ולא ירבה לו נשים, וכסף וזהב לא ירבה לו מאוד. כותב הכלי יקר, זה ראשי תיבות כיסא. כסף, סוסים, אישה, וברגע שהוא רוצה להאריך ימים על ממלכתו, הוא צריך להישמר משלושת הדברים הללו. זה לא נגמר בזה. אומרת התורה, והיה כשבתו על כיסא ממלכתו, וכתב לו את משנה התורה הזאת על ספר מלפני הכהנים הלוויים. והייתה עמו, וקרא בו כל ימי חייו, למען ילמד להירא את השם אלוקיו, לשמור את כל דברי התורה הזאת ואת החוקים האלה לעשותם. המלך מצווה לכתוב לו ספר תורה, והספר תורה הזה צריך להיות צמוד אליו. חז"ל אומרים כמו קמיה. בכל מקום שהוא הולך, הוא הולך עם ספר התורה. אין מקום שהוא זז בלי ספר התורה חוץ משתי מקומות, בית המרחץ ובית הכיסא. מלבד זה התורה צמודה אליו, אסור לו לעזוב את ספר התורה. מדוע? כותב החינוך במצוות תקג, משורשי המצווה, לפי שהמלך ברשות עצמו לא יעציבהו אדם על מעשיו ולא יגער בו, ובשבט פיו יכה ארצו, וברוח שפתיו ימית מי שירצה בכל עמו. על כן באמת צריך שמירה גדולה וזיכרון טוב. יעמוד נגדו, יביט אליו תמיד, למען יכבוש את יצרו, ויתה ליבו אל יוצרו. וזהו שאמרו חז"ל, יוצא למלחמה וספר תורה עמו, יושב בדין והוא עמו, מסב לאכול והוא כנגדו. כלל הדברים שלא היה זז מנגד עיניו, אלא בעת שהוא נצרך לנקביו או נכנס למרחץ. דברי החינור במצוות תקג. כותב לנו הכלי יקר, וכך כתוב גם בקרן אורה על מסכת נזיר, ששלושת הדברים האלה שנצטווה המלך, שנאסר על המלך להרבות בהם, שזה כסף, סוסים ואישה, הם כנגד ג' הדברים שמוציאים את האדם מן העולם: הקנאה, התאווה והכבוד. הנשים כנגד תאווה, הסוסים כנגד קנאה, והכסף והזהב כנגד כבוד. אומר הכלי יקר, שלושת הדברים האלה, כשאדם מרבה בהם, הוא מתנתק מהקדוש ברוך הוא. למה? אומר הכלי יקר,
הרבות כסף וזהב מביאו לידי שכחת השם. וזה מה שנאמר, וישמן ישורון ויבעט. ריבוי הסוסים גורם לו להסיר ביטחונו בהשם, כי בוטח בגבורת הסוס. והאיסור בריבוי האנשים גורמות שלא יטו את לבבו מעם השם, כדרך שנעשה לשלמה. על הכיסא של שלמה המלך, אומר המדרש במדבר בפרק י"ב, אות י"ז, פסוק שמופיע בספר דברי הימים, שכדי לעלות על הכיסא של שלמה היו שש מדרגות. כששלמה היה מגיע למושב שלו, היה צריך לפסוע שש מדרגות, ובכל פעם שהוא צעד על מדרגה אחת, היה יוצא כרוס כנגדו. כשהיה עולה על המדרגה הראשונה, היה כרוס יוצא ואומר לו, לא ירבה לו נשים. עולה על המדרגה השנייה, יוצא כרוס, לא ירבה לו סוסים. עלה המדרגה השלישית, כסף וזהב, לא ירבה לו מאוד. עלה על המדרגה הרביעית, יוצא ואומר, לא תתה משפט. עלה למעלה החמישית, אומר לו, לא תכיר פנים. עלה למעלה השישית, יוצא ואומר לו, לא תיקח שוחד. כתוב בתרגום שני, על מסכת, על מגילת אסתר, כתוב בתרגום שני, שעל שבע קני המנורה, שהיו יוצאים מהכיסא של שלמה, היו כתובים שבע אבות העולם. הסדר פה מאוד מעניין, זה לא הסדר שאנחנו מכירים בסדרי אבות העולם, לא הסדר של האושפיזין, לא הסדר שהגמרא בסוטה אומרת, סליחה, בסוכה הגמרא מדברת על זה. היו מונצחים שבעת אבות העולם, אדם הראשון, נוח, שם, אברהם, יצחק, יעקב ואיוב. ומצידו השני של המנורה היו שבעה חסידי אלמה, לוי, קהת, אמרם, משה, אהרון, אלדד ומידד. אלה הדמויות שהיו נמצאות על המנורה שעשה שלמה. בספר המאור שבתורה הוא עומד על כך שכל מה שצוותה התורה להשתמש בספר התורה שנצמד אל המלך זה כדי להביא את המלך לבחינה של שיביתי השם לנגדי תמיד. גם העלייה לכיסא עם כל אחד ואחד מההכרזות רצה הקדוש ברוך הוא שהמלך יראה כל הזמן להיות כפוף לקדוש ברוך הוא וכפוף לעבודת השם. ולכן אומרת הגמרא במסכת ברכות דף ל"ד ששונה המלך מכל אחד ואחד מהנבראים. האדם הפשוט כשהוא מתפלל תפילת 18 הוא קורע באבות ובמודים, תחילה וסוף. הכהן הגדול, אומרת הגמרא, קורע בתחילת כל ברכה וברכה. המלך, אומרת הגמרא, כיוון שקרא שוב אינו זוקף. הוא יורד על הרצפה ונשאר שם, שנאמר, ויהי ככלות שלמה להתפלל קם מלפני מזבח השם מכרוע על ברכיו. אומר רש"י, למה? הסיבה כי כל מה שהוא גדול יותר, הוא צריך להכניע ולהשפיל את עצמו. והיות והמלך המעמד שלו, כמו שכותב החינוך, שהוא יכול לעשות, הוא כל יכול, לכן הוא צריך להיות צמוד עם ספר תורה, וכשהוא מתפלל הוא צריך להראות לכולם שהוא קורע על הרצפה ויושב שם כל התפילה. בחז"ל, כשמדברים על עניין המלוכה, הם מביאים את הפסוק שאמרו הזקנים לרחבעם בן שלמה. וידברו אליו לאמור, אם היה תהיה עבד לעם הזה. תפקיד המלך זה לא תפקיד של רודנות. הקדוש ברוך הוא רוצה שאתה תהיה עבד לעם הזה, זה התפקיד שלך. וכך אמר רבן גמליאל בגמרא במסכת אוריות, אמר רבן גמליאל לשני תנאים שהוא רצה למנות אותם לתפקיד, הם סירבו בגלל האינוותנות שלהם. אמר להם, כמדומים אתם ששררה אני נותן לכם, עבדות אני נותן לכם. זה שאתם מקבלים תפקיד זה לא שררה, אתם הופכים להיות עבדים. באים חז"ל ואומרים לנו שכדי למנות מלך צריך המלך להראות שליטה על עצמית על התאוות שלו. אומר אחיה השילוני, בשעה שהוא הולך להמליך את ירובעם למלך, ומלכת בכל אשר תאווה נפשך
והיית מלך על ישראל. אומר המגיד מדובנה, כדי להיות מלך, הדבר הראשון שאתה צריך לעשות, להראות שליטה על עצמך ועל תאוותיך. אם את זה תעשה, תוכל לקבל תכונה של מלך. אומרים חז"ל, ומפני מה זכה יוסף למלכות? יוסף זכה להיות מלך במצרים, למה? אומרים חז"ל, כי הוא הראה שליטה על התאוות שלו. אומרים חז"ל, פיו שלו נשק בעבירה, נאמר בו על פיך אישה כל עמי, גופו שלו נגע בעבירה, וילבש אותו בגדי שש, ידיו שלו מיששו בעבירה, ויסר המלך את טבעתו מעל ידו, ויתן אותה על יד יוסף. ללמדנו שיוסף התמנה למלך אחרי שהוא מלך על עצמו. מי שיודע למלוך על עצמו, הוא זוכה להיות מלך. כותב האבן עזרא בפרשת נשוא, הנזיר נקרא נזיר כי נזר אלוקיו על ראשו, יש לו כתר. כותב האבן עזרא, דע כי כל בני האדם עבדי תאוות העולם, והמלך האמיתי הוא מי שיש לו נזר ועטרת מלכות בראשו. כל מי שהוא חופשי מן התאוות הוא נקרא מלך. מי שמצליח למלוך על עצמו, הוא יש לו נזר, הוא יש לו כתר. אומרת הגמרא במסכת אוריות בדף י"א, מי הוא המלך? כל מי שאין לו על גביו אלא השם אלוקיו. מלך זה אדם שאין לו שום דבר חוץ מהקדוש ברוך הוא, הוא נקרא מלך. מי היה המלך הראשון שזכה למלוך? אומרים חז"ל ובמדבר רבה פרק ט"ו אות י"ד, יירא את השם בני ומלך. כל מי שהוא ירא מן הקדוש ברוך הוא, סופו להעשות מלך. ממי אתה למד? מאברהם אבינו. כיוון שנתיירא מהקדוש ברוך הוא, שנאמר, אתה ידעתי כי ירא אלוקים אתה, נעשה מלך. שואל המדרש, ומניין לך שנעשה מלך? שנאמר, אל עמק שווה הוא עמק המלך. מהו שווה עמק המלך? שהשוו הכל, נתנו עיצה, קצצו ארזים, עשו כיסא והושיבו מלך עליהם. ומי הוא המלך הבא שהתמנה, אומר המדרש? משה רבינו. כיוון שנתיירא מן הבורא שנאמר, ויסתר משה פניו, כי ירא מהביט אל האלוקים, נעשה מלך. שנאמר, ויהי בישורון מלך בהתאסף ראשי עם. מלך יכול להיות בן אדם שמראה שליטה עצמית על התאוות שלו. מי שמראה שהוא שולט, גם אצל יוסף נאמר, את האלוקים אני ירא. מי שירא מהקדוש ברוך הוא, מי שמולך על התאוות שלו, הוא יכול להיות מלך. לאחר ההקדמה הזו, נוכל לגשת לעיקר הדברים. אם התורה אומרת לנו בפרשת השבוע, כשתבוא אל הארץ ואמרת, שום אשים עליך מלך, אומר הקדוש ברוך הוא, מצווה לשים מלך, באה הגמרא ושואלת, מביאה שתי דעות, גמרא במסכת סנהדרין, בדף כ'. מביאה הגמרא שיטתו של רבי יהודה, סובר רבי יהודה ששימת המלך זו מצווה. אומר רבי יהודה, שלוש מצוות נצטוו ישראל בכניסתם לארץ, להעמיד להם מלך, להחריד זרעו של עמלק, ולבנות להם את בית הבחירה. שיטתו של רבי יהודה שמינוי המלך זו מצווה. רב נהוראי אומר לא, לא נאמרה פרשה זו של שום תשים עליך מלך משום מצווה, אלא כנגד תערומותן של ישראל. אם אתה רוצה מלך, תקבל מלך, אבל אין מצווה כזאת. זאת לא מצווה לשים מלך. הדוגמה שמביא הספורנו זה כמו יפת תואר במלחמה. התורה לא מצווה לקחת יפת תואר. אם תצא למלחמה וראית בשביה אשת יפת תואר, תרצה ולקחת. התורה לא מצווה אותך בפרשה כי תבוא אל הארץ ושמת עליך מלך. ואמרת, אשימה עלי מלך, אם תאמר, אני מרשה לך. אומר רב נהוראי, אין ציווי לשים מלך. התורה התירה לך, זה היתר לשים מלך, זה לא ציווי. לעומתו רבי יהודה סובר, לא, זאת מצווה. רק דיברה תורה בלשון בני אדם. זו מצווה, ג' מצוות נסתוו ישראל בכניסתם לארץ, הראשונה שבהם לשים מלך,
השנייה להחריד זרו של עמלק, אי אפשר להחריד זרו של עמלק עם מלך המלך, והשלישית להקים את בית הבחירה. לכאורה, על כל אחד מהשיטות ישנם שאלות. אליבא דשיטתו של רב יהודה, צודק רב נהוראי. למה התורה כותבת את זה בנוסח הזה, ואמרת אשימה עלי מלך? אם זו מצווה, למה התורה לא מצווה? שכתוב מפורש, כי תבוא אל הארץ, שים תשים אסון, תשים עליך מלך. למה התורה אומרת ואמרת, כאילו שזה מתוך, אם תאמר תקבל? אליבא דשיטתו של רב נהוראי, שאומר שאין זו מצווה כלל, התורה התירה לך למנות מלך, צצות ועולות כמה וכמה שאלות. הראשונה שבהם, כולנו יודעים דברי מדרש, כתוב במדרש על הפסוק, זה ספר תולדות אדם. אומרים חז"ל במדרש, שביום הראשון לבריאה, כשהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, ונברא האדם הראשון, הראה לו הקדוש ברוך הוא את כל הנשמות שעתידים להיות עד סוף האלף השישי. הראה לו את כל אחד ואחד מאיתנו, ומועד קצובת החיים שנקצב לכל אחד ואחד. דור דור ושופטיו, דור דור ומנהיגיו, דור דור ומלאכיו, כולם הוא הראה לו. הגיעו ועברו ליד נשמתו של דוד המלך, והם רואים שלדוד המלך אין שעות. אומר המדרש, הראו דוד חיים חקוקים לו ג' שעות. הראה לו הקדוש ברוך הוא את נשמתו של דוד, והוא רואה כתוב על דוד, דוד מלך ישראל 3 שעות. שואל אדם הראשון את הקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, לא תהה לזה תקנה 3 שעות וזהו? אמר לו, כך עלתה במחשבה לפניי. שואל אותו אדם הראשון, כמה שני חיי? כמה אני אחיה? אמר לו, 1,000 שנים. שואל אדם הראשון את הקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, יש מתנה ברקיע? אפשר לתת כאן מתנות? אמר לו, הן. אמר לו, 70 שנה משנותיי יהיה למזל זה. הביאו שטר, כתבו את זה שהאדם הראשון נתן לו במתנה 70 שנה, ועל השטר הזה חתם הקדוש ברוך הוא, המלאך שנקרא ממתת ריש וב נון, ואדם הראשון. יש איזה המשך למדרש הזה, אבל לא זה הזמן. נתן לו אדם הראשון 70 שנה לדוד המלך. בפרקי דרבי אליעזר פרק י"ט כתוב אותו דבר, שהראה האדם הראשון, ראה את הנשמה של דוד בן ישי, ונתן לו 70 שנה, ועל זה הודה דוד המלך ואמר, ימים על ימי מלך תוסיף שנותיו כמו דור ודור. כך מופיע בפרקי דרבי אליעזר. כולנו יודעים מה שכתוב בחז"ל, ודיברנו על זה בעבר. מששת ימי בראשית החביא הקדוש ברוך הוא יין במערה הסמוכה לסדום, כדי שכשלוט יצא החוצה מסדום, הוא ושתי בנותיו ייכנסו למערה וימצאו שם יין. חז"ל דורשים על הפסוק, מצאתי דוד עבדי. שואלים חז"ל, והיכן מצא אותו? אומרים חז"ל, בסדום מצא אותו. אברהם מצטווה, לך לך מארצך וילך איתו לוט. שואלים חז"ל, למה נצמד לוט לאברהם אבינו? כי מלוט אברהם לוקח את לוט, למרות שהוא יודע שהוא ייקח את לוט, הקדוש ברוך הוא לא ידבר איתו. למה הוא לוקח אותו? כי הוא יודע שמלוט יצא דוד המלך. אז איך בא רב נהוראי ואומר, אין מצווה למנות מלך? זאת לא מצווה. אם תאמר, שום תשים עליך מלך, אני מרשה לך. מתחילת הבריאה הקדוש ברוך הוא ייעד לדוד המלך להיות מלך ישראל. אז איך אתה אומר שאין מצווה למנות מלך? מראשית הבריאה הקדוש ברוך הוא רצה שיהיה מלך. השאלה מתעצמת עוד יותר, בגלל שכתוב בחז"ל ובראשית רבה, בסוף פרשת ט', אמר רבי שמעון בן לקיש, והנה טוב מאוד, ממה הקדוש ברוך הוא היה מרוצה? והנה טוב מאוד, זו מלכות הארץ. שואלים חז"ל, וכי מלכות הארץ טוב מאוד? עת מהה. אלא שהייתה טובה דיכיון של בריות. המלוכה נותנת משטר. אלמלא מוראה של מלכות, אומרים חז"ל, איש את רעהו חיים לאו. אם ככה יוצא על פי מה שכתוב כאן בחז"ל,
שהקדוש ברוך הוא מראשית הבריאה רצה שיהיה מלך. והקדוש ברוך הוא מראשית הבריאה יעד לתפקיד הזה, דוד המלך. אז איך בא רב נהוראי ואומר, לא, אין ציווי לשים מלך. אני לא אומר לך לשים מלך, זה כמו יפה תואר. תרצה, אני מרשה לך. אבל לכתחילה אני לא מעוניין במלך, איך אפשר לומר את זה? השאלה מתעצמת ועולה עוד יותר. בגלל שפסוקים שמופיעים בספר שמואל, בפרק ח', כתוב בפסוק, ויאמרו אליו, מגיעים הזקנים לשמואל הנביא, ואומרים לו כך, הנה אתה זקנת, ובניך לא הלכו בדרכיך, אתה שימה לנו מלך לשופטינו ככל הגויים. באים עם ישראל לשמואל הנביא ואומרים, רוצים מלך. וירא הדבר בעיני שמואל כאשר אמרו, תנה לנו מלך לשופטינו, והתפלל שמואל אל השם. פונה שמואל הנביא לקדוש ברוך הוא, אומר, ריבונו של עולם, מה אני עושה עם הבקשה הזאת? ויאמר השם אל שמואל, שמע בקול העם לכל אשר יאמרו אליך, כי לא אותך מעשו, כי אותי מעשו ממלוך עליהם. מה הולך כאן? באים עם ישראל, רוצים לקיים מצווה של צום תשים עליך מלך. איך ששומע מדי שמואל, הוא כועס. הוא פונה לקדוש ברוך הוא, והקדוש ברוך הוא אומר, תמנה מלך. כי לא אותך מעשו, כי אם אותי. אז ממה נפשך? אם מעשו, אז למה אתה נהנה לבקשה? ועוד, מה אתה כועס? הם רוצים לקיים מצווה של מינוי מלך. אליבא דשיטתו של רבי יהודה שזה מצווה למנות מלך, אז מה אתה כועס? אם נאמר כשיטתו של רב נהוראי שזה לא מצווה, רק התורה התירה לך, אז אולי יש מקום לכעס. למה אתה מבקש מלך? אבל אם זה מצווה מתרי"ג מצוות כשיטתו של רבי יהודה, וכך פוסק הרמב"ן, וכך פוסק הרמב"ן, שזו מצווה למנות מלך, אז מה כועס שמואל הנביא שבאים עם ישראל ומבקשים מלך? זו השאלה המרכזית שכל המפרשים עומדים עליה. רבותינו מביאים מה שכתוב בספרי. אמר רבי יהודה, למה עם ישראל באמת כעסו עליהם שביקשו מלך? אמר רבי יהודה, והלא מצווה היא מן התורה לשאול להם מלך, שנאמר, שום תשים עליכם מלך אשר יבחר השם אלוקיך. ולמה נענשו בימי שמואל? אומר רבי יהודה, מפני שהקדימו על ידן. אומרים המפרשים בתוספתא, הכוונה היא שעדיין לא הגיע הזמן הראוי למצווה זאת. הדבר הזה הוא פלא, ממתי יש זמן ראוי, מה זמן לא ראוי? כי תבואו אל הארץ ואמרתם, שום אשים עליך מלך, ממנים מלך, מה זה לא הגיע הזמן? איפה יש הגבלה של זמן סביב העניין הזה? רב נהוראי אומר, לא ביקשו להם מלך, אלא להעבידם עבודת כוכבים. והיינו דאמר, היינו גם אנחנו ככל הגויים. גם הדבר הזה לא כל כך מובן, כי מי ששם לב, זה הנוסח שכתוב בפרשה שלנו. בנוסח של הפרשה שלנו כתוב, שום תשים, הנה, כי תבוא אל הארץ אשר השם אלוקיך נותן לך וירשת וישבת בה, ואמרת, אשים עלי מלך ככל הגויים אשר סביבותיי. זה הנוסח שהתורה כותבת בבקשת המלך. אז מה אומר רב נהוראי? הבקשה שלהם הייתה, הם רוצים ככל הגויים. מה בדיוק נעשה כאן? באים רבותינו, מי שמרחיב בכך הוא הבאר משה, בפרשת השבוע שלנו, הרמב״ם בהלכות מלכים. אומרים המפרשים שעיקר התביעה שהייתה על עם ישראל שביקש מלך, זה לא בגלל שהם ביקשו מלך. אם הם היו באים לשמואל ואומרים לשמואל, שמואל, אנחנו רוצים לקיים את המצווה של שימת מלך, לאף אחד לא הייתה טענה עם זה. כולם היו שמחים למנות מלך לקיים מצווה אחת מתרי"ג מצוות. אלא מה? הם באו ואמרו לשמואל, שמואל, אתה זקנת, ובניך לא הלכו בדרכך, לכן שימה לנו מלך. מה זה משנה אם הוא זקן או צעיר? למה זה רלוונטי אם בניו הולכים בדרכיו או לא הולכים בדרכיו? למה זה נפקא מינה? אם אתה רוצה מלך, תגיד, שמואל, אני רוצה מלך. אלא מה? בראש ובראשונה הם פגעו בשמואל. הם באו לשמואל ואומרים לו, אתה זקנת. מה זה זקנת? הוא בקושי היה בן 50. מה זקנת? מה אתה אומר? הוא מת בגיל 52. לא לפני שהם המליכו את שאול. ושאול מנה שנתיים וחצי.
אז מה אתה אומר, אתה זקנת, הוא פחות מ-50, נכון, קפצה עליו זקנה. אלי הרב של שמואל התחיל את הכהונה שלו בגיל 58. הוא מלך 40 שנה בתור שופט, והוא היה עד גיל 98, הוא היה בשיא כוחו. באים לבחור בגיל 49, אומרים, אתה זקנת, אתה כבר זקן, ובריך לא הלכו בדרכך. אומר הרמב״ם, הייתה כאן פגיעה בגדול הדור. איך אתה יכול לבוא לנביא ולהגיד לו, אתה זקן, אתה לא מתאים לכהונה? אלא מה? אומר המהר"ם שיף בסוף מסכת חולין, מה שאמרו עם ישראל, הם אמרו, אנחנו לא רוצים את שמואל לנביא. למה? אנחנו רוצים מלך לשופטינו ככל הגויים. אנחנו רוצים מלך שישפוט אותנו כמו כל הגויים. מה יש אצל כל הגויים? אצל הגויים אפשר לתת שוחד. שמואל לא לוקח שוחד, אי אפשר לעבוד איתו. אומר המהר"ם שיף, עם ישראל רצה מלך חדש לשופטינו ככל הגויים. הדרישה שהם באו ואמרו, אנחנו לא יכולים לשחד אותו. אנחנו מחפשים מלך שאפשר להסתדר איתו, לתת לו כמה כרטיסים שימצא עם ראשון טורס. לא דבר כזה סתם ככה, איזה מלך שאי אפשר לתת לו כמה פרוטות מהצד. לכן הייתה הדרישה שלהם להחליף את שמואל, כי הם לא רצו את המשפט שלו. אז מה הם באו ואמרו? אתה זקן, ובניך לא הלכו בדרכך, לכן אנחנו רוצים שופט. הם לא רצו את השופט כשופט, הם לא רצו את המלך כמלך. אם הם היו רוצים מלך, הדרישה שלהם הייתה, שימה לנו מלך. אלא מה? הם לא רצו את זה. הם רק רצו להדיח את שמואל, ועל ההדחה הזאת היה כעסו של הקדוש ברוך הוא. באים המפרשים ואומרים יסוד נפלא נוסף. והיסוד הנפלא הנוסף מופיע בסדר הבקשה שאומרים עם ישראל לשמואל. מה הם אומרים לה? מה הם אומרים לו? תנה לנו מלך ככל הגויים. אומרים חז"ל, מה זה תנה לנו מלך? ואתה שימה לנו מלך לשופטינו ככל הגויים. מה ההבדל במה שכתוב בתורה למה שביקש עם ישראל? בפרשה שלנו כתוב, שום תשים עליך מלך אשר יבחר השם אלוקיך בו. מה ההבדל בין שום תשים לבין שימה לנו מלך? אומרים המפרשים יסוד נפלא. שום תשים, אומרת הגמרא במסכת קידושין, שום תשים שתהא אימתו של המלך עליך. שהמלך ישלוט עליך, זה הקדוש ברוך הוא רוצה. הקדוש ברוך הוא רוצה מלך ששולט על עם ישראל. מלך ששולט, אבל השליטה שלו תהיה מהכוח של היראת שמיים שבו. עם מלך שצמוד אליו ספר תורה 24 שעות ביממה. עם מלך שמונח אל מול עיניו, שיביתי השם לנגדי תמיד. הם לא רצו מלך כזה. איזה מלך הם רצו? ואתה שימה לנו מלך לשופטינו ככל הגויים. מה זה שימה לנו מלך? אומרים המפרשים, אנחנו רוצים מלך שאנחנו נשלוט עליו. לא מלך שישלוט עלינו, שאנחנו נשלוט עליו. אומר הקדוש ברוך הוא לשמואל, שמע בקול העם, רוצים מלך לשלוט עליו, תקבלו מלך שתשלטו עליו. ביקשתם כזה מלך, קיבלתם כזה מלך. מי זה המלך שהם קיבלו? רבותיי, אני לא רוצה לדבר על האיש. כשמדברים על האיש, אין לנו מושג בגדלות שלו. אם חז"ל אומרים על שאול המלך, שהוא היה בן שנה, מה בן שנה ולא חטא, אומרים חז"ל, אף שאול ולא חטא. אין לנו מושג מי היה שאול. אבל חז"ל אומרים שאחד התביעות שהיה על עם ישראל שהם ביקשו מלך, כמו שאומר רבי יהודה, הם ביקשו את המלך שלא בעיתו. מה זה מלך שלא בעיתו? המלך שהקדוש ברוך הוא יעד מששת ימי בראשית להיות מלך הוא דוד המלך. הם הקדימו את הבקשה לפני הזמן. לכן מה? אומרים חז"ל, לכן העונש ששמואל אמר שהוא יעניש אותם, אמר להם שמואל בפרק י"ב, הלא קציר חיטים היום, אקרא אל השם וייתן קולות ומטר, ודעו כי רעתכם רבה אשר עשיתם בעיני השם לשאול לכם מלך. מה זה גשם בימי קציר חיטים? אומרים רבותינו, גשם בימי קציר חיטים זה דבר שלא בעיתו.
אתם ביקשתם מלך שלא ביתו, תקבלו גשם שלא ביתו. זה העונש במידה כנגד מידה. עצם הבקשה של המלך, אומר רבי יהודה, הייתה בקשה נכונה, אבל לה עדיין לא הגיע הזמן למלוכה, כי הקדוש ברוך הוא יעד את דוד המלך להיות מלך. רבותינו מלמדים אותנו יסוד, והיסוד הזה הוא יסוד נורא למי שתבונן קצת בדברי הנביאים. המלך שנבחר ראשון הוא שאול המלך. הקדוש ברוך הוא אומר לשמואל ללכת למשוך את שאול למלך. שאול נמשך למלך, ואחרי שהוא נמשך למלך מסופר בנביא כמה דברים שקרו איתו. נקרא מה שכתוב בפנים. ברגע שהוא התמנה למלך, הוא הולך עכשיו להילחם מול הפלישתים. מזהיר אותו שמואל, אתה הולך להילחם עם הפלישתים, אתה לא עושה שום מלחמה לפני שאני בא ואנחנו מקריבים ביחד עולה ושלמים. פסוקים שמופיעים בפרק ת', וירדת לפני הגלגל, והנה אנוכי יורד אליך לעלות עולות, לסבוח דבחי שלמים, שבעת ימים תאכל עד בואי אליך, והודעתי לך את אשר תעשה. יורד שאול למלחמה, מסביב לשאול יש 3,000 איש, פסוק שמופיע בפרק י' ג'. ויבחר לו שאול 3,000 איש מישראל, והיו עם שאול 2,000 במחמש ובהר בית אל, ו1,000 היו עם יונתן בגבעת בנימין, ויתר העם שילח איש להועליו. ופלישתים נאספו להילחם עם ישראל 30,000 רכב ו6,000 פרשים, ועם כחול אשר אספת הים לרוב. ויעלו ויחנו במחמש קדמת בית אבן. רבותיי, שאול נמצא עם 3,000 איש, מולו יש 30,000 רכב, 6,000 פרשים, ועם כחול אשר אספת הים. מול מה? שאול ו3,000 איש. מיליוני חיילים מול שאול עם 3,000 איש. כשהעם ראה את הכמות הזאת של האנשים, כתוב בנביא, ואיש ישראל ראו כי צר לו, כי ניגש העם והתחבו העם במערות ובחבכים ובסלעים ובצריחים ובבורות. שאול נשאר עם כמה אנשים בודדים, עומד על המזבח, חלפו 7 ימים, וממתין לשמואל כדי לפתוח במלחמה. אתה לא פותח במלחמה לפני שאני בא. כתוב בפסוק ויוכל 7 ימים, וממתין 7 ימים כמו שאמר לו שמואל, למועד אשר שמואל אמר לו, ולא בא שמואל לגלגל. ויפץ העם מעליו, כולם ברחו. ויאמר שאול, כמה זמן אני עוד יחכה? הגישו אליי העולה והשלמים, תביאו את הקורבנות, אני הולך לפתוח בקרב. ויעל העולה, והיא כחלותו להעלות העולה, והנה שמואל בא. גמר להקריב את העולה, שמואל מגיע. ויצא שאול לקראתו לברכו, ויאמר שמואל, מה עשית? אמרתי לך תחכה לי עד שאני בא. ויאמר שאול, כי ראיתי כי נפץ העם מעליי, ואתה לא באת למועד הימים, ופלישתים נאספים מחמש. מה, הפלישתים באים, כולם ברחו, אני לבד עם הכהן נמצא שם על הבמה? כל הפלישתים, אתה רוצה שאני אמות? ואומר אתה, ירדו פלישתים אליי הגלגל, ופני השם לא חיליתי, ואת אפק ועלי העולה. מה רצית, שאני אפתח בקרב בלי להקריב קורבן? אז הקרבתי קורבן כדי שאני אוכל להילחם. אומר לו שמואל, נשכלת, לא שמרת את מצוות השם אלוקיך אשר ציווה, כי אתה הכין השם את ממלכתך אל ישראל עד עולם, ואתה ממלכתך לא תקום. ביקש השם לו איש כלבבו, ויצווהו השם לנגיד על עמו, כי לא שמרת את אשר ציווך השם. שאול, הדבר הראשון שהוא טעה, אומר לו שמואל, תמתין עם הקרבת העולה. הוא לא ממתין, מקריב. אומר לו שמואל, איבדת את המלוכה. זה לא נגמר כאן. בהמשך מצווה אותו, הוא הרי מונה למלך. אומר רבי יהודה, ברגע שיש ממונים מלך, הולכים להחריט את זרו של המלך. שולח אותו שמואל להחריק את זרו של המלך. הוא יוצא והוא אומר לו ככה,
לך והקית את עמלק והחרמתם את כל אשר לו ולא תחמול עליו. ומטה מאיש עד אישה, מעולל ועד יונק, משור ועצה, מגמל ועד חמור. כלום אתה לא משאיר. ויתפוס את הגג מלך עמלק חי, ואת כל העם החרים לפי חרב, ויחמול שאול והעם על הגג ועל מיטב הצון והבקר, והמשנים ועל הקרים ועל כל הטוב, ולא אבו אחרימם. חוזר בחזרה שאול מהמלחמה, ויבוא שמואל אל שאול ויאמר לו, שאול, ברוך אתה להשם, הקימותי את דבר השם, עשיתי בדיוק מה שציווית אותי. ויאמר לו שאול, ויאמר לו שמואל, ומה כל הצון הזה באוזניי, וכל הבקר אשר אנוכי שומע? ויאמר שאול, מעמלקי הם אביונום, אשר חמל העם על מיטב הצון והבקר, למען זבוח להשם אלוקיך, ואת היותר החרמנו, רצינו להביא קורבנות הקדוש ברוך הוא. אומר לו שמואל, ויאמר שמואל, החפץ להשם בעולות וסבכים, כי שמוע בקול השם. אמרתי לך להחרים את הכל, להרוג את כולם, משור ועצה, מגמל ועד חמור, מעולל ועד יונק, כלום! למה הבאת אותם? מה התשובה שהוא אומר? ויאמר שאול אל שמואל, חטאתי, כי עברתי את פי השם ואת דבריך, אבל אני אגיד לך למה עשיתי את זה. כי יראתי את העם והאשמע בקולם, ואתה שנה את חטאתי, ושוב עמי ושתחווה להשם. מה כתוב בהמשך? ויאמר לו, אומר לו שמואל, אתה לא תהיה יותר מלך. ויאמר אליו שמואל, קרא השם את ממלכות ישראל מעליך היום, ונתנך לרעך הטוב ממך. למה? אומרת הגמרא במסכת יומא כ"ב ב', שאול באחת ועלתה לו. שאול עשה פשלה אחת. חז"ל אומרים אחרי זה שהוא עשה ארבע דברים, אבל שאול באחת ועלתה לו. מה הוא עשה? העם אמר לו להשאיר את הצאן, להביא את זה קורבנות. העם אומר לו להביא את הגג. אז מה הוא עושה? הוא לא עושה מה שהוא חושב. מה הוא עושה? הוא עושה מה שהעם אומר לו. אומרים חז"ל, זה מה שהעם ביקש, זה מה שהעם קיבל. תנה לנו מלך שאנחנו נשלוט עליו, ומה שאנחנו נגיד לו, זה מה שהוא יעשה. אומרים העם, תשאיר את הצאן, הוא משאיר את הצאן. העם בורח לו, אז הוא מקריב את הקורבן לפני שבא שמואל. כי מה מנחה אותו? מנחה אותו מה העם יגיד. אלה לא דברים שלי, אלה דברים שכתובים במפורש במדרש. במדרש שוחר טוב ותהילים, במזמור שהתחילו להגיד אותו היום בערב, האשכנזים שאומרים בחודש אלול עד הושנה רבה את המזמור לדוד השם הורי ואישי, דורשים חז"ל במזמור הזה, מזמור כ"ז בתהילים. כתוב בחז"ל, אני רוצה לקרוא בפניכם לשון של מדרש שוחר טוב בתהילים: וכן אתה מוצא בשעה שבא שמואל עם שוחד דוד, היו מלאכי השרת מקטרגים לפני הקדוש ברוך הוא ואומרים, ריבונו של עולם, מפני מה אתה נוטל מלכות משאול ונותנה לדוד? אמר להם הקדוש ברוך הוא, אני אראה לכם מה בין שאול לבין דוד. שאול הלך ונשאל באורים ותומים, כיוון שראה את הפלישתים, אמר לו לכהן, אסוף את ידיך, ולא הספיק לגמור את הדבר שנאמר, ויהי עד דבר שאול אל הכהן. אז מה הוא עשה? הקריב את הקורבן. אבל דוד, בשעה שפלישתים באים עליו בעמק רפאים, באותה שעה התחיל לשאול באורים ותומים. מה קרה? דוד המלך התמנה למלך. הפלישתים שומעים שהוא התמנה למלך. שומעים הפלישתים שהוא התמנה למלך, גם הם באים להילחם. שואל דוד המלך את הקדוש ברוך הוא, לצאת למלחמה או לא? אומר לו הקדוש ברוך הוא, כן, אתה יוצא למלחמה, אבל יש תנאי אחד. ויאמר, לא תעלה, הסב מאחריהם, אין לך רשות לפשוט יד בהם, אפילו הם קרובים אצלך, עד שאתה רואה ראשי האילנות מנענעים, שנאמר, והיא כשומחה את כל הצעדה בראשי הפחיים, אז תחרץ. אומר לו הקדוש ברוך הוא דוד המלך, אתה יוצא למלחמת פלישתים, זה בסדר, אבל תנאי אחד, אתה לא תוקע חרב אחד בפלישתי עד שאתה לא רואה את צמרות העצים מתחילים לזוז.
כשצמרות העצים יתחילו לזוז, אתה פותח בקרב. בסדר? אומר המדרש, כיוון שבאו פלישתים, הפלישתים מתקרבים, רואים אותם ישראלים, עם ישראל רואה אותם ביחד עם דוד, והגיעו למרחק של 8 אמות בין הפלישתים לבין חייליו של דוד. מה זה 8 אמות? 4 מטר. 4 מטר מרחק בין דוד המלך ואנשיו לבין הפלישתים. הם שוכבים במערב, ועם ישראל אומר לדוד, דוד, למה אנחנו עומדים? למה אתה מחכה? הנה הם פה, תתחיל! אומר להם דוד, כבר נצטווינו מן השמיים שלא לפשוט יד בהם עד שנראה ראשי האילנות מנענים. קיבלתי הוראה, לא פותחים בקרב לפני שצמרות העצים זזים. ואם אנו מושיטים יד בהם, הורגים אותנו. אם אנחנו נתחיל, הם יחסלו אותנו. זה לא. מוטב שנמות זכאים ואל נמות חייבים. אומר דוד המלך, מוטב שנמות, יבואו פלישתים, יהרגו אותנו, אבל לא נעבור על מה שהקדוש ברוך הוא ציווה. אומר המדרש, אלא בואו אני ואתם, אומר להם דוד, נתלה את עינינו לאבינו שבשמיים, כיוון שנתנו ביטחון בקדוש ברוך הוא, נדנדו כל האילנות, מיד התחילו לפשוט יד בהם, שנאמר, ויעל דוד כן כאשר ציווהו השם, ויח את פלישתים. אמר הקדוש ברוך הוא למלאכי השרת, ראו מה בין שאול לדוד. תראו את ההבדל. אצל שאול, מה נאמר? תנה לנו מלך לשופטינו ככל הגויים. תן לנו מלך שאנחנו נשלוט עליו. רצו מלך שהם ישלטו עליו, הם יגידו לו מה לעשות. באים עם ישראל ואומרים לו, אנחנו לא רוצים לקחת איתנו שלל ממלחמת עמלק. רוצים להביא צאן ובקר לזבוח. אתה עושה לא מה שהקדוש ברוך הוא ציווה אותך, אתה עושה מה שהעם ציווה אותך. זה תנה לנו מלך, מלך שאנחנו נשלוט עליו. אצל דוד המלך זה סום תשים עליך מלך, שתהיה אימתו עליך. אין לו, אומרת הגמרא במסכת תוריות, אין לו למלך אלא יראת אלוקיו עליו. זה דוד המלך. לאחר ההקדמה הזאת נוכל בעזרת השם להבין גמרא שמופיעה במסכת ראש השנה. כולנו יודעים שדוד המלך, מזכירים אותו בסייעתא דשמיא בכל ברכת הלבנה. כולנו עומדים, אומרים דוד מלך ישראל חי וקיים, דוד מלך ישראל חי וקיים, דוד מלך ישראל חי וקיים. מה קשור דוד המלך לברכת הלבנה? מה הוא קשור? למה הוא לא מופיע בברכת החמה? מה הוא שייך לברכת הלבנה? כדי להבין את זה צריכים להביא גמרא. מספרת הגמרא במסכת ראש השנה סיפור. אומרת הגמרא, רבי חייא חזיה לסיהרה ואבי קאי בצפרה ד-29. רב חייא הולך ברחוב, בוקר תפילת שחרית, הוא מרים את ראשו למעלה ורואה את הירח בבוקרו של חפתת לחודש. הארץ צריך להיות ראש חודש, והירח מופיע לו בחפתת לחודש, היא מופיעה לו בבוקר. אומרת הגמרא, שקל קלה, הוא לקח גוש של אדמה, פתק בי, הוא זרק את הגוש של הלבנה על הירח. אמר לה, הוא אומר לירח, לאורתא באינה לקידוש שבך, ואת קאי מהכה? בערב צריכים לקדש אותך ראש חודש, ואת נמצאת עוד בבוקר פה? זילי התכסי, לכי תעלמי מפה. כך אומר רבי חייא, צדיק גוזר והקדוש ברוך הוא מקיים, והירח נעלמה. חוזר רבי חייא לרבי, אומר לו רבי, לך לעין תו ותקדש לי את החודש. פה אתה לא יכול לקדש את החודש, כי פה ראית אותה בבוקר. אתה לא יכול פה לקדש את החודש. לך למקום שקוראים לו עין תו, שם לא נראית הירח בבוקר, ושם תקדש לי את החודש. ושלח לי סימנה, תשלח לי שדר שקידשת את החודש. מה השדר? דוד מלך ישראל חי וקיים.
זה הסימן שקידשת את החודש. מה הקשר? יכול להגיד גם כן, משה רבינו חי וקיים. למה אומר דווקא דוד המלך, תמסור לי שקידשת את החודש? איך? איך אני יודע שקידשת את החודש? תגיד, דוד מלך ישראל חי וקיים, מה הוא קשור? אומר רש"י, מה הוא קשור לעניין של ברכת הלבנה? כי דוד המלך נמשל הלבנה, שנאמר בתהילים פ"ט, כיסו כשמש נגדי, כירח יכון עולם. השאלה, מה הקשר שיש בין דוד המלך לבין הלבנה? כדי להבין את יסודם של דברים, ניכנה קצת לעומק הדברים כפי שכתוב בזוהר הקדוש. חז"ל, בגמרא במסכת סוטה, בדף ל"ז, שואלים חז"ל, למה זכה יהודה למלכות? אמנם כתוב כבר אצל יהודה, אתה יודוך אחיך, האחים שלו כבר מינו אותו למלך, אבל זה שהאחים שלו מינו אותו למלך, זה לא אומר שהקדוש ברוך הוא מינה אותו למלך. מתי הקדוש ברוך הוא מינה אותו למלך? אומרים חז"ל בגמרא במסכת סוטה, שנאמר, הייתה יהודה לקודשו, ישראל ממשלותיו. מתי קיבל יהודה מלכות בעם ישראל, אומרת הגמרא? הייתה יהודה לקודשו, ישראל ממשלותיו, משום דהים רעב הינוס. אומרים חז"ל, הקפיצה של לחשון בן עמינדב למים. הקדוש ברוך הוא אומר, כנס למים. הראשון שקפץ הוא נחשון בן עמינדב, אומרים חז"ל, מכאן קיבל יהודה מלכות מהקדוש ברוך הוא. מה יש בזה שהוא קפץ למים? מבארים לנו חז"ל, מלוכה, פירוש הדבר התבטלות מוחלטת בפני הבורא. מלוכה, אומרת הגמרא במסכת אוריות בדף י', מלך הוא מי שיש עליו יראת אלוקים על גביו, אין לו על גביו אלא יראת אלוקיו. מלך פירוש הדבר, יראה מוחלטת, התבטלות מוחלטת בפני הקדוש ברוך הוא. אומר המדרש, מי המלך הראשון שהתמנה? אברהם אבינו. אל עמק שווה הוא מל עמק המלך. למה? בגלל שנאמר, אתה ידעתי כי ירא אלוקים אתה. ברגע שהוא ירא אלוקים, הוא הופך להיות מלך. מלך זה התבטלות בפני הבורא יתברך. יהודה שהיה מוכן לקפוץ למים, זה התבטלות בפני הבורא. זה המושג. התבטלות בפני הבורא. אם ככה, נוכל עכשיו בעזרת השם להבין את היסוד שעליו מדברים רבותינו. מלך, כותב הזוהר הקדוש, הוא מבחינת שושבינה דמלכה. מלך פירוש הדבר נציגו של הקדוש ברוך הוא כאן בעולם הזה. אומר הזוהר, מלך, כולנו יודעים ראשי תיבות מלך, מוח כבד לב. מלך, אומר הזוהר הקדוש, הוא ראשי תיבות מדילי לת כלום. מלך פירוש הדבר, הוא מעצמו אין לו שום דבר, זה מלך. המלך האמיתי שהקדוש ברוך הוא מעוניין בו, הוא מלך שיגיע להרגשה שאין לו שום דבר, רק יראת אלוקיו על ראשו. אין לו שום דבר מעצמו. אומרת הגמרא באוריות, שאין על גביו אלא יראת אלוקיו. אם ככה, נוכל עכשיו להבין. המלך הראשון שהקדוש ברוך הוא ייעד אותו למלך, מי הוא היה? דוד המלך. אם הקדוש ברוך הוא היה נותן לו חיים בראשית החיים שלו, אומרים המפרשים, אז היה לדוד המלך משהו מדילי. אילו היה מקבל דוד המלך כבר בראשית ההיווצרות שלו חיים, היה לו משהו מדילי. ואם הקדוש ברוך הוא רוצה שדוד המלך יהיה הראשון, הוא צריך להיות מלך שמדילי לת כלום. אז גם שעות לחיים אין לו. אם אין לו שעות לחיים, ממי הוא מקבל את החיים שלו? מהאדם הראשון. נותן לו האדם הראשון 70 שנה מהחיים שלו. למה? כדי שתדע שמלך גם אין לו חיים, המלך האמיתי שהקדוש ברוך הוא ייעד אותו מראשית הבריאה, גם חיים אין לו. גם את זה הוא צריך לקבל במתנה. כדי שירגיש שמדילי לת כלום, אין לו שום דבר משלו. כל מה שיש לו נלקח מהבורא יתברך באופן מוחלט. אם ככה, נוכל להבין עכשיו למה נמשל דוד המלך לירח. ולמה כשאנחנו מקדשים את הירח, אנחנו אומרים דוד מלך ישראל חי וקיים. כי גם הירח אין לה כלום משלה. כל מה שיש לירח זה מה שהיא מקבלת מהשמש. הוא אומר לו, כשאתה מקדש את החודש, תשלח לי סימן.
דוד מלך ישראל חי וקיים, מלך של ישראל ומדילי לית כלום. מה הדוגמה למשהו בבריאה שמדילי אין לה כלום? הדוגמה לכך זה הירח. הירח את כל מה שיש לה מקבלת מהשמש. אומרים חז"ל, לכן בשעה שאתה מברך את הלבנה, תזכיר דוד מלך ישראל חי וקיים, כי מלכותו של דוד התחילה ככה, מדילי לית כלום, שעות אין לו לחיות. כל מה שיש לו הוא מקבל מתנה מאדם הראשון. אם ככה, נוכל בעזרת השם עכשיו להבין את מה שאומר לנו דוד המלך. אומר דוד המלך, ריבונו של עולם, אני עבדך, אבל אני לא סתם עבדך, אני עבדך בין עמתך פיתחת למוסרי. מה ההבדל אם הוא עבד או עבד בין עמה? כותב רש"י בביאורו לפסוק, רש"י מזכיר את זה גם בתהילים פ"ו, נא עוזך לעבדך והושיע לבן עמתך. כותב רש"י, בן האמה משפיל את עצמו לפני אדוניו יותר ממקנת כסף. למה? שבן האמה הוא יליד בית וגדל בחיק אדוניו, ולכן כהכנעתו שלמה, כי מקטנות אינו מכיר כלום, רק את אדוניו. אומר דוד המלך, מה ההבדל בין עבד שגדל כעבד או כעבד שגדל בין עמתך? עבד שנתפס מבחוץ היה משוחרר, תפסו אותו ומכרו אותו לעבד, הוא כל הזמן רוצה להשתחרר, כל הזמן רוצה לברוח. אומר דוד המלך, אני גדלתי כבן עמה, אין לי שום רצון לברוח, לא מכיר שום דבר אחר, רק אותך. עבד, כל מה שקנה עבד קנה רבו, אין לו לעבד כלום, הכל מה שיש לו שייך לקדוש ברוך הוא. זה היסוד של דוד המלך. אם ככה, נוכל עכשיו בעזר השם להבין מה היסוד שלנו בעבודת השם בימים האלה של ימי ההכנה לקראת הימים הנוראים הבאים עלינו לטובה. ברגע שאדם מגיע לראש השנה, ועיקר העבודה שלו בראש השנה זה להמליך את הקדוש ברוך הוא למלך, אדם מרגיש שמה שיש לו, יש לו. זאת אומרת, הוא חי, אז יש לו חיים. יש לו כסף בבנק, הכסף שלו. יש לו רכוש, זה שלו, זה יש לו. מה שיש לו, יש לו. אבל הוא מבקש עכשיו, או שהוא מבקש שהקדוש ברוך הוא לא ייגע במה שיש לו, ריבונו של עולם, מה שנתת, נתת, עכשיו אתה לא לוקח חזרה, או שהוא מבקש עכשיו רשימה של הטבות. ריבונו של עולם, תשמע, זה לא כל כך טוב, בבקשה תשפר לי את זה. זה לא כל כך טוב, תשפר. אומר הרב מבריסק, זכר צדיק לברכה, כשאדם מגיע לראש השנה הוא צריך להרגיש שכל מה שיש לו, אין לו. זה פירוש הדבר ראש השנה. ראש השנה אתה הולך להמליך את הקדוש ברוך הוא עליך, שום תשים עליך מלך שתהא אימתו עליך. זה העבודה של ראש השנה. אתה לא מבקש, נא לנו מלך שאתה תשלוט עליו. שום תשים עליך מלך שתהא אימתו עליך. אבל המלך זה לא רק זה. המלך גם פירוש הדבר, מלך שאתה מרגיש שמדילי עת כלום. אתה בא לראש השנה עם הרגשה, אין לי כלום. כל מה שיש לי, אין לי. החיים שלי לא בטוחים, והפרנסה שלי לא בטוחה, והבריאות שלי לא בטוחה, והילדים שלי לא בטוחים. שום דבר לא בטוח. אתה בא לראש השנה, אתה מתחיל את התפילה. זוכרנו לחיים! ריבונו של עולם, תן לי דבר ראשון לחיות. מה זאת אומרת, אתה חי? אבל ריבונו של עולם, אני יודע שעכשיו בראש השנה אין לי כלום. אני מתחיל עם מדילי לית כלום. אני יודע שהכל בא ממך. זה המלאכה של הקדוש ברוך הוא. המלאכה שאדם מרגיש שהוא ממליך את הקדוש ברוך הוא. זה בדיוק התפקיד שלנו בראש השנה. א' כל, כמו שכתוב בתורה, שום תשים עליך מלך שתהא עמתו עליך. התפקיד הוא להגיע למלך שאתה ירא ממנו. שיש שיביתי השם לנגדי תמיד, זה העבודה של ראש השנה. וכן תן פחדך, להגיע לפחד ומורא מיום הדין, זה השלב הראשון.
אבל יש שלב נוסף, והשלב הנוסף להרגיש שאנחנו תלויים הכל בחסדי הבורא. שום דבר אין לנו, רק הכל מאיתו יתברך. באים חז"ל ואומרים, החג היחיד בשנה שחל כאשר לא רואים את הירח הוא ראש השנה. כל חג אחר רואים בו את הירח. ביום כיפור רואים את הירח, בסוכות רואים את הירח, שמחת תורה רואים את הירח, בחנוכה רואים את הירח, בפורים רואים את הירח, בפסח רואים את הירח, בכל דבר רואים את הירח. אדרבה, בשלושת הרגלים, הירח בתפארתה, גם בסוכות וגם בפסח. החג היחיד בשנה שהוא בכסה ליום חגנו, הירח מכוסה. למה? למה הירח מכוסה? כמו שהירח אין לה כלום בלי השמש, כך אדם ידע שהוא מגיע לראש השנה, אין לו כלום בלי הקדוש ברוך הוא. שום דבר! הוא מגיע ביתרת אפס, אין לו שום דבר, הוא מתחיל מההתחלה, ריבונו של עולם, חיים! אחרי זה חיים טובים, ואחרי זה חיים ברחמים, ואחרי זה בספר חיים, ברכה ושלום, פרנסה טובה, גזרות טובות, ישועות ונחמות, הוא מבקש אחרי זה הכל. אחרי זה עוד בא אבינו מלכנו בן פורת יוסף. אבינו מלכנו מלא אסמנו סובה, מלא ידינו ברכותיך. כל זה בא כשאתה מרגיש שכל מה שיש לך אין לך, וכל מה שיש לך אתה מקבל מהמלך. זה העבודה של ראש השנה. העבודה של ראש השנה זה להרגיש שהכל בא מן המלך. רבותינו אומרים, נקרא דברי מדרש, רבונו נאמרי, אומר הקדוש ברוך הוא, בעולם הזה ביקשתם מלכים, ועמדו המלכים מישראל, והפילו אתכם בחרב. שאול הפילם בהר גלבוע, דוד נתן מגיפה, אחאב עצר עליהם את הגשם, צדקיהו החריב את בית המקדש. כיוון שראו ישראל מה הגיע מתחת ידי מלכיהם, התחילו הכל צווחים, אין אנו מבקשים מלך לישראל, מבקשים את המלך הראשון, שנאמר כי השם שופטנו, השם מחוקקנו, השם מלכנו הוא מושיענו, אומר המדרש בדברים רבה פרק ה'. אמר להם הקדוש ברוך הוא לישראל, חייכם, אם זאת הבקשה שלכם, כך אני עושה, שנאמר, והיה השם למלך על כל הארץ, ביום ההוא יהיה השם אחד ושמו אחד. אנחנו נמצאים בראש חודש אלול, 30 ימי הכנה לקראת היום הגדול הזה של המלכת הקדוש ברוך הוא למלך. מי שרוצה לעשות את העבודה כמו שצריך, צריך להתכונן לטקס המלכה, לא באים ככה כלאחר יד. צריך הכנה ראויה נפשית ורוחנית להגיע להמלכת הקדוש ברוך הוא. רבותינו מביאים משל למה הדבר דומה. חז"ל אומרים, כדי שנרגיש את הרגש של ראש השנה, לא זוכר מי מהרבנים הביא את הדוגמה הזאת בספריו, היה המלכה של הצאר ברוסיה, הצאר, הקיסר של רוסיה, שהלכו למנות אותו כבר שבוע קודם, סגרו את כל האזור, כל האזור היה סטרילי, הכינו במה, איזה במה מפוארת, הכינו אצטדיון גדול, מוזמנים, ישבו שם רק המובחרים של העם, מכל מחוז הביאו כמה נציגים, מכל עיר הזמינו כמה נציגים, האצטדיון היה מלא באורחים, עובדי ממשל, הכל מלא עד אפס מקום, על הבמה רק מהאנשים הבכירים ביותר במלכות. ומי זה שלוקח את הכתר, מוציא אותו מתוך הקופסה ושם אותו על ראשו של המלך? שני האנשים הבכירים ביותר במלוכה לוקחים את הכתר ושמים אותו על ראשו של המלך. בראש השנה כל אדם ואדם הקטן בישראל לוקח את הכתר של הקדוש ברוך הוא ואומר, כתר יתנו לך השם אלוקינו. אנחנו ממליכים, אנחנו זוכים לומר המלך היושב על כיסא רם ונישא. אנחנו ממליכים את הקדוש ברוך הוא, אנחנו הקטנים, האנשים הפשוטים, זוכים להיות במעמד המלכה של הקדוש ברוך הוא. כדי לזכות לכך צריכים להתכונן, צריכים להיערך לכך,
להגיע לסום תשים עליך מלך שתהיה עמתו עליך, להגיע למלך שנדע שכל מה שיש לנו, הכל מאיתו יתברך. אם כך נלך לראש השנה, בטוחנו בזה, שהחודש הזה, חודש אלול הבא לנו טובה, יהיה חודש שימלא השם כל משאלות ליבנו לטובה, ונזכה כולנו בעזר השם, לכתיבה וחתימה טובה, אמן ואמן.